אם אני תופס את מי שזרק אותנו פה, אני קורע אותו לגזרים גזר גזר. כיף זה? וואלה. אכלו, שתו, נהנו, זרקו, במילים אחרות לוחלוחו. אלה אנחנו זרוקים באמצע היער, אבל לא חרם על התינוק. למי קראת התינוק? עצבנים. טוב, מה נפלת עליי? תרגי. וואלק, תרגיעו פה כולכם, למה עוד מעט יורד הערב ויהיה פה קריר, קריר, קריר אבדול ג'בר. אתם מדברים, אני פה עם חיתול. אל תשאירו את הלכלוך זרוק מאחור. קקל מובילה את יום הניקיון הבינלאומי ומזמינה אתכם לנקות את היערות ואת השטחים הפתוחים ב-13 בספטמבר. יחד נשמור על ישראל נקייה.